המצב עכשיו בעזה, יש הרבה אנשים חפים מפשע שנהרגים, חמאס משתמש בהם בתור... עצוב מאוד. כן. זה פשע, ממש פשע. של מי? מי הפשע? של החמאס שמשתמש בילדים. אוקיי. בסדר. וגם באנשים חפים מפשע. אז השאלה מחול, שואלים למה צה"ל לא ייכנס לשם, מפנים את המקום, כן. ואז יעשו כאילו את ה... הם נתנו הוראה לפנות את המקום, לא פיזית, במקום להשתמש במטוסים. תקשיב, אין כזה דבר, אבל גם חיילי צה"ל נהרגים, לא שאני חס וחלילה נגד האנשים שחפים מפשע, ההפך, אני לטובתם ולא רוצה שיהרגו אנשים. אבל מה שאני רוצה לומר, תראה, אם הם ייכנסו פיזית, אז יש לנו בעיה, גם ככה יש מספיק הרוגים, עברנו כבר את ה-50, מי כמוך יודע, אם אתה צופה בטלוויזיה ושומע בתקשורת. אבל זה נכון שלא צריך להרוג סתם אנשים, אבל גם קשה לעשות סלקציה, קשה מאוד. איך אפשר? לא יודע. איך אפשר לעשות סלקציה למיין אנשים? תסביר לי אתה. זה באמת קשה. אז באמת מי שסובל מזה זה האזרח הקטן, מה שנקרא, שגם משתמשים בו, וגם בנו פה משתמשים, אל תחשוב שבנו לא משתמשים. אולי לא להרג, משתמשים בנו גם כן. מילולית, משתמשים בנו יותר מדי, מה זאת אומרת? יש לנו מספיק שנאה בין האחים פה, בין הימין והשמאל. אתמול הייתה הפגנה, הלכו מכות. למה אנחנו צריכים להראות דבר כזה מלוכלך לעולם? למה? לא צריך להראות דבר כזה מסריח לעולם. גם העולם כולו סולל אותנו גם ככה. כי כל הזמן אומרים, ישראלים אשמים, ישראל... אחד אוכל את השני. אם אין לנו שלום בינינו, אתה רוצה שיהיה לנו שלום עם ערבים? אז זהו. השאלה זה, אוקיי, עכשיו מה שקורה בעזה, חמאס משתמש באנשים כמגן אנושי. השאלה זה למה החיילים שלנו לא נכנסים כאילו להרוג רק את המחבלים, ויש כל כך הרבה אנשים חפים מפשע שנהרגים, כי כרגע הם עושים את זה דרך מטוסים. אפשר? אוקיי, רק שנייה, תן לי לחשוב בתשובה. כאילו אתה מתכוון לשאול למה צה"ל מפציץ מלמעלה? אז השאלה אנשים שואלים בחו"ל, כי יש הרבה אנשים חפים מפשע שנהרגים, למה הם לא עושים את זה דרך אחרת? אז אוקיי. זה? תראה, בסדר. לדעתי, לפי מה שנראה לי, מדינת ישראל, אחד הדברים שלא מכניסה קודם כל כוחות, היא מפציצה מהאוויר, כי היא מתמקדת באמת במחבלים ולא בחפים מפשע. ואיך זה יוצא? על ידי טלפונים לבתים שהם חפים מפשע ואומרים להם להתרחק ממקומות שיגור ומכל מיני מקומות שיש תופת. והרבה מאוד קרוזים והרבה מאוד הודעות והרבה מאוד נותנים להם פרק זמן שיוכלו, אתה יודע. אז למה יש כל כך הרבה אנשים חפים מפשע שנהרגים כרגע? טוב, כן. למה נהרגים? קודם כל בגלל שחמאס משתמש בילדים ובהרבה מאוד אזרחים כחפים מפשע, זה היה שלא ישפך. הרבה מאוד, הם משתמש בהם כמגן אנושי, והם יודעים שמדינת ישראל כל כך רחמנית על הילדים, היא יודעת שברגע שהחיילים וברגע שהמטוסים וברגע שהחיילים עצמם יראו שיש פה ילדים, הם לא יתקפו. אבל הם יתקפו. הם יתקפו. תראה, באיזשהו שלב החיילים אומרים, זה או אני או הערבים והילדים, ברור שהחייל יבוא ויגן על עצמו. אבל ברוב המקרים, ואנחנו ראינו את זה בהרבה מאוד מקרים, שצה"ל עצמו כן ראה ילדים וכן ראה אנשים שהם חפים מפשע, והוא נמנע מלשגר טיל, והוא נמנע איך קוראים לזה? הוא נמנע מלשגר טיל, הוא נמנע מלתת, איך קוראים לזה? לזרוק, אתה יודע, לזרוק את הפצצה. עכשיו עוד דבר, אני חושב שהרבה מאוד ילדים ואזרחים שנהרגים מתוצאה של התקופות של צה"ל, זה בגלל שכשצה"ל מפציץ מקום שיש בו אמצעי לחימה, ומפציץ מקום שיש בו הרבה מאוד מחסן ותחמושת, כן? כל האזור עצמו מתפוצץ, ובאמת צה"ל שהוא משגר, אם זה באמת טילי תמוז, שזה טיל מדויק, אם זה טילים מעיל רוח, אם זה הרבה מאוד טילים שהם ממש מדויקים, כן? זה באמת נותן מפציץ באמת את אותה נקודה, את אותו מקום, ולא מפציץ באמת אזור מאוד גדול.
ולכן כשבאמת מפציצים את אותו עמדת שיגור והתחמושת שיש שם מתפוצצת, אז באמת, אם זה בתוך מנהרה אז התחמושת מתפוצצת, אם זה בתוך בניין אז הבניין קורס, כי יש הרבה מאוד חומר נפץ בתוך הבניין, ולכן הילדים שנמצאים מסביב נהרגים כתוצאה מזה. ותראה, הנה באמת אחרי הרבה מאוד, איך קוראים לזה? שהחמאס עצמו שיגר הרבה מאוד טילים, מעל 2,500 טילים לעבר מדינת ישראל, והוא לא מבחין בין ימנים לבין שמאלנים, בין יהודים לבין ערבים, בין נוצרים, בין דרוזים, בין מוסלמים. הוא זורק קסם על העני ועל הרסי איפה שזה ייפול. ולא משנה אם זה נהרג ילדים. השאלה של האנשים בחו"ל, למה צה"ל לא נכנס, מפנים את המקום, ואז מפצצים? הנה, צה"ל כן נכנס. לא, מפנים את המקום מהאנשים. הוא מודיע, צה"ל באמת מודיע להרבה מאוד מתושבים עזה להתפנות מהמקום, ויש לצה"ל זה הוכחות, ויש לזה צה"ל סרטונים, ויש גם סרטונים ביוטיוב שמראים איך החמאס תופס ילד או איך קוראים לזה, נער, מאבא שלו, נותן לאבא שלו מכות, תופס את הנער ולוקח איתו ובורח. הם בורחים באמבולנסים, הם בורחים מבניין לבניין, הם בורחים בתוך מנהרות, כן? וככה על ידי זה, בשביל כמובן להגן על עצמם, והם לא יודעים שברגע שהחמאס, או ברגע שהחייל, אותו מחבל משגר טיל לעבר ישראל, גם אם יש איתו תינוק, זה לא משנה. חייל יגן על עצמו ולא יגן על התינוק או על אותו מחבל. בכל מדינה בעולם, לפי דעתי, לא הייתה מסכימה, בין אם זה מלחמת העולם הראשונה, בין אם זה כל מקום, לא היו מסכימים שישגרו טילים על מדינת ישראל, על אותו מדינה, בין אם זה היה מניו ג'רזי לניו יורק, בין אם זה היה ממקסיקו לכל מקום, בין אם זה מעיראק בכל מקום, אם היו משגרים טילים, 2,000 טילים ללא הבחנה, אותו מדינה, ואפילו רוסיה, הייתה מוחקת את אותו מקום, את אותו זה. אנחנו עוד עושים ניקוי יסודי לאותם מחבלים, וכמובן בכל מלחמה נהרגים גם חפים מפשע משתי הצדדים, נהרגים חיילים משתי הצדדים. יש תוצאה, מלחמה זה מלחמה, ואין פה, יש פה גם חפים מפשע וגם את המחבלים. רואים אתכם? בסדר. אוקיי, המצב כרגע בעזה קשה. אנחנו שומעים הרבה שחמאס משתמש באנשים הרגילים בתור כאילו מגן אנושי. השאלה פה, האם זה נכון? אז למה צה"ל לא נכנס ישר לטפל כאילו בחיילים שלהם, במחבלים, ואז יש כל כך הרבה אנשים שחפים מפשע שנהרגים? זה לא שצה"ל יודע איפה הם נמצאים בדיוק. אוקיי, ההבדל הוא שאתה מדבר על צבא שצריך למצוא חיילים, אתה קורא להם חיילים, אבל זה לא חיילים, הם לא באים עם מדים, אין להם בסיס מסודר, הם לא נמצאים בתחנות מסודרות, הם גם לא מחזיקים בסיס צבאי עם תחמושת וטילים מחוץ לעיר, ואז יהיה צבא מול צבא. מה שהם עושים זה לוקחים את הטילים שלהם, הם שמים אותם במחסן של בניין מלא אנשים, הם מסתובבים באזרחי, הם יורים מתוך בניין שיש בו משפחות, והם מאיימים על המשפחות שלא יעזבו, מתוך בתי ספר, בתי חולים. הבעיה היא שהם יודעים שזה היתרון שלהם, והם משתמשים בו עד כמה שהם רק יכולים. אוקיי, אז למה החיילים שלנו לא נכנסים ולטפל בהם אחד אחד? במקום מטוסים. כשאתה רואה את חיל האוויר הרבה פעמים פוגע, אז הם משתדלים לעשות את זה ככה. החיילים שלנו בפנים... אבל בהתחלה לא, כרגע כן. כל החיילים שלנו שמתו זה חיל רגלים שנכנסו פנימה. וזה 40 כבר, או 43 היום בבוקר, אם אני לא טועה. 42. 42. אז זה לא נכון שלא נכנסים. מה שדרך אגב, לדעתי אף מדינה אחרת לא הייתה עושה. פשוט היו מוחקים את עזה מהאוויר, ובזה זה היה נגמר. חיילים לא היו נהרגים. אני מאמין שבאמת אם היה כל כך... לא מסכימה עם זה, אבל לא שאני מסכימה או לא מסכימה עם זה, אני פשוט כאילו, אני מסתכלת קודם כל על הטובה של אזרחי מדינת ישראל ושל החיילים שלנו, אחרי זה של התושבים בעזה, והמחבלים, מבחינתי, מוות למחבלים. כאילו, אין... אז אוקיי, אז שאלה, כאילו, בנוסף לזה, אם חייל, הוא לוקח סיכון גדול להיכנס לעזה, אבל אם זה יימנע מאנשים חפים מפשע שירגו, שיעשו את זה? מנסים עד כמה שאפשר. לא, שיעשו, כאילו... אתה יודע מה זה הקש בגג?
לא. הקש בגג זה נוהל שצה"ל הוציא, שכמה שעות לפני שהוא מפציץ, הוא שולח קרוזים, שולח להם אס-אמסים, מודיע להם בכל דרך אפשרית לתושבים בעזה להתפנות כי הוא הולך להפציץ, כי יש שם מוקד של חמאס, משגר טילים. והם לא מתפנים. להפך, אתה יכול לראות תמונות באינטרנט. הם מעלים את הילדים שלהם על הגג כדי שצה"ל לא יפציץ. כשצה"ל רואה את החיילים, או את הילדים, פשוט קמים והולכים. הרבה פעמים צה"ל באמת מבטל מבצעים, בגלל, ואנחנו שנינו שירתנו בצבא, שנינו ראינו את זה, אנחנו קיבלנו את הפקודות. מה ראיתם? תנו דוגמאות. בתור חייל, דבר ראשון, אתה מסתדר המון עם אוכלוסייה אזרחית. המחבלים מסתתרים ומתחבאים, ואתה בסופו של דבר ביום יום שלך נמצא מול המשפחה הפלסטינית שרוצה לעבוד בישראל, ואתה מתייחס אליהם כאל בני אדם. אבל כשמישהו מתוך ההמון שולף קלצ'ניקוב כדי לירות עליך, זורק עליך בקבוק תבערה, או משתמש בבית שלהם כדי לירות עליך טיל, אז יש לנו בעיה. וכן, הצה"ל היה מעדיף לשלוח פצצה אחת, נגיד שפשוט תשטיח את הכל, אם לא היה אכפת לו מהפלסטינאים. אבל העובדה היא שאנחנו שולחים ילדים, אנחנו שולחים ילדים ל-19-20 כדי שידעו להפריד בין המחבל לבין המשפחה, כי אם באמת צה"ל היה עושה מה שהוא רוצה ולא מתחשב, ה-death toll, כאילו המספר הנוסף, היה הרבה יותר גבוה. חיל האוויר מפציץ אזורים מלאים באוכלוסייה, ה-death toll היה מגיע לעשרות אלפים, אבל בסופו של דבר, כמה שאנחנו מנסים להימנע, עדיין יהיה אזרח, עדיין יהיה בן אדם מסכן שלא עשה שום דבר, שפשוט הכניסו אותו לסיטואציה. ואנחנו גם לא נלחמים בכלל מול פלסטינאים, אנחנו נלחמים מול חמאס. זה שני דברים שונים לגמרי. הפלסטינאים פשוט תקועים באמצע, ואני מרחם עליהם, אין מה לעשות. אתה יכול לרחם עליהם, אבל אני מרחם על האנשים שלי יותר. זה הכל. בסדר? אוקיי. זה נכון שחמאס משתמש באנשים כמגן אנושי, אז אם זה ככה, למה צה"ל לא נכנס ישר, כאילו לטפל בחמאסניקים? כרגע הם מפצצים מהאוויר. והרבה, לא, אבל עד עכשיו זה היה הרוב. אז היו אנשים חפים מפשע שנהרגו. אז למה הם, במקום זה, למה הם לא נכנסו לפנות מקום מכאילו כל מיני אנשים, ואז לפצץ את המקום? קודם כל, הם לא בדיוק לגמרי חפים מפשע, הם משתפים באיזשהו מקום פעולה. הם יכולים... כמו מה? הם יכולים ללכת למקום אחר, לעבור... הם יודעים שחמאס בעצם משתמשים בבתים שלהם, בבתי ספר, בבתי חולים, כדי שצה"ל לא יפציץ שם או לא ייכנס. אני מאמינה שהשיקול של צה"ל, שהוא צבא מספיק חזק וחכם, כנראה לא יכולים להיכנס לשם, כי כנראה הם פגעו יותר ממה שחיל האוויר יכול לעשות את זה בהפצצה. ואני לא רואה בהם לא משתפי פעולה, הם לגמרי משתפי פעולה. מה, אנשים כאילו... אבל יש גם ילדים ונשים וכל מיני... אז יש להם הורים אחראים מספיק, יש שם... יש מה? יש שם הורים ואנשים אחראים ובוגרים יותר שיכולים לקחת אחריות על זה, במקום שהמדינה שלנו צריכה לקחת על זה אחריות, שהם ייקחו על זה אחריות ויפנו משם את מי שבאמת יכול להיפגע, ואנחנו במלחמה, אנחנו עומדים מול אויב, אנחנו צריכים להגן על עצמנו. אוקיי, מה שקורה עכשיו בעזה, שיש הרבה אנשים חפים מפשע שנהרגים. נכון. כי מסתבר שחמאס משתמש בהם כמגן אנושי. נכון. אז למה צה"ל לא נכנס ישר לפנות את המקומות האלה? מה זאת אומרת למה? אני יודע למה, בשביל שלא ייפגעו אזרחים חפים מפשע. לא. לא הבנתי את השאלה? כן. אוקיי. כרגע הם מפציצים מהאוויר, רוב הזמן. אז יש הרבה אנשים חפים מפשע שנהרגים. שנפגעים. כן, נפגעים גם. אז למה במקום לפצץ מהאוויר, למה הם לא נכנסים ישר, מפנים את המקום, ואז יפוצץ לחבל, כל מחבל יהרג? אני אגיד לך, מה שאני יודע, מה ששמעתי, שכל המקום שם ממולכד פשוט. בפצצות, כל המקום ממולכד. בפצצות. לא יודע, תשמע, אנחנו גם לא רוצים לאבד, המדינה לא רוצה לאבד חיילים בכמות הזאת. הם מעדיפה, אני חושב, יותר כאילו, קודם כל לפנות את השטח כמה שהם יכולים מהאוויר, ואז הנה, הם נכנסו כבר. אבל אז אנשים מבינים בחול שהחיים של יהודי זה יותר יקר מהחיים של לא יהודי. או החיים של ישראלי, סליחה. לא נכון. יש אנשים גם ערבים שם. לא, כי אני אגיד לך, אנחנו עם נרדף. כל הזמן רודפים אחרינו, כל הזמן אתם לא בסדר, אתם מיליונרים, אתם גנבים, אתם תתתתתתת.
כאילו, זה מה שגם רשום בתורה שאנחנו כל הזמן, אני לא יודע למה פותחים עלינו אנשים עיניים. ואני, שים לב, תראה מה יש לי פה, בדיוק לפוליטיקה. אז אתה רוצה שלום. אני רוצה שלום, רק שלום, באמת. ערבי, אתיופי, סודני, למרות שאני לא אוהב סודני. סיני, שכולם ילכו בחיבוק. כאילו מה, אני לא מבין למה המציאו את כל המלחמות האלה, לא באמת שאני הכי מדבר רציני. כאילו למה שלא כל אחד יעזור אחד לשני רבק בעולם הזה? אני באמת, כאילו אם המסר הזה יעבור ואני הצלחתי להרדיר משהו לאנשים, אני מאוד שמח כאילו. עכשיו המצב בעזה, חמאס משתמש באנשים חפים מפשע בתור מגן אנושי. איך צה"ל יכול למנוע יותר הרוגים שם? כי רגע הצה"ל מפציץ מהאוויר, אז הרבה אנשים נהרגים. אז איך הם יכולים כאילו למנוע את זה? או למה הם לא הולכים ישר לפנות את המקום ואז... אני חושבת שהם לא מפנים את המקום כי אין להם לאן ללכת. זאת אומרת, אז היא אחת הערים הצפופות בעולם, וכל הסיפור הזה של לזרוק קרוזים או להתקשר ולהגיד לאנשים לפנות את הבתים שלהם זאת בדיחה עצובה בעיניי. אני לא חושבת שבעזה יש לאן להתפנות. אז זה דבר אחד. הדבר שני, את המצב הזה מלכתחילה צריך למנוע באמצעות זה שלא נותנים לפלסטינים את המוטיבציה הראשונית לפגוע בישראל. בעיניי, וזו דעתי האישית, כל עוד... אז מה היית עושה? כל עוד יש כיבוש, כל עוד יש מצור שכרגע מרעיב כ7 שנים את תושבי עזה, אין שום סיבה שהם לא יבחרו בדרך של הטרור. כל אדם נורמלי, משחר ההיסטוריה בחר בדרך של הטרור למול המדכאים שלו. ולצערי הרב, אני אומרת את זה לצערי כי זה מופנה גם כלפיי כאזרחית במדינת ישראל, הם גם בוחרים בפתרון הזה, ובצדק, כלומר מבחינתם, לא מבחינתי, אבל בוודאי שמנקודת המבט שלהם אני לא רואה אופציה אחרת. אוקיי, אם את חושבת נמשיך עם זה, את חושבת שאם נפסיק את המעצור ואת הכיבוש של עזה, אז זה יהיה כאילו, לא יהיה טילים כאילו עלינו? אני לא יודעת, אנחנו לא ניסינו את זה אף פעם. כלומר, יש את הטיעון של ההתנתקות וזה, אבל יש איזושהי גם מיסקונספציה בחברה הישראלית. כלומר, זה שיצאנו מעזה, הוצאנו את ההתיישבות משם, לא אומר שהפסקנו את השליטה הצבאית במקום הזה. אז אני לא יודעת, כאילו, הנבואה היא לא שלי, אבל גם לא צריך להיות חכם גדול בשביל להבין שכל עוד יש כיבוש ושליטה צבאית, אז הדרך להתנגד תהיה דרך לא נעימה ולא אסתטית ואלימה וטרוריסטית. כל עם בוחר בכאלה דרכים. אני לא חושבת שהחברה הישראלית הייתה מתנהגת אחרת אם המצב היה הפוך, אז נראה לי כמו מצב שחייבים למצוא לו פתרון מדיני. כלומר, אין אופציה לפתור את זה בצורה צבאית. אפשר לרסק, לקטוש, להשמיד, אבל אי אפשר באמת, וזה לא, כאילו בעיניי זה ממש לא פתרון. אוקיי, המצב בעזה עכשיו, חמאס משתמש באנשים חפים מפשע בתור מגן אנושי. למה צה"ל לא נכנס לפנות את המקום קודם מאנשים חפים מפשע שהם לא ירגו? אני חושבת, באמת אני חושבת, נתניהו צריך לקחת את כל נגיד 1.5 מיליון שהם חפים מפשע, אזרחים, קח אותם, שים אותם במקלטים, תפציץ את עזה, תמחק את עזה, גם ככה כל הסג'איה ובית ליליה וכל אלה כבר נמחקו. כך, תשמיד את עזה, תשמיד את כל המנהרות טרור, את כל התשתיות, את כל הטילים, תחזיר אותם, תן להם כסף לבנות, זה יפתור לנו המון בעיות. או איך נעשה את זה? כאילו, איך צה"ל יעשה את זה? קח מקלטים, תן מקלטים ל1.5 מיליון אנשים, תכניס אותם לשטחים, תכניס אותם למקום שאין בו תשתיות טרור. עובד? כן. אוקיי, שאלה. המצב עכשיו בעזה, שיש חמאס שמשתמש באזרחים כמגן אנושי, למה צה"ל, אם זה המצב, ומפצצים למעלה במטוסים, אז למה צה"ל לא הולך ישר לשם לפנות את המקום, שלא יהיה אנשים חפים מפשע, שהם לא נהרגים? לפנות את המקום, מה זאת אומרת? מאנשים, כאילו, חפים מפשע. מה, שצה"ל יפנה אותם לפני שהוא יורה? כן. בשביל לפנות אותם צריך להשתלט על השטח, אז ביצה ותרנגולת. אתה לא יכול להשתלט על השטח בדרכי נועם, אלא רק באלימות. האלימות תגבה את הקורבנות, אחרי שנגמרת האלימות כבר אין טעם לפנות, כך שהשאלה הזאת היא בעייתית.
אוקיי. אין דרך לפנות אנשים מחזית של קו לחימה בדרכי נועם. אפשר לעשות את מה שאנחנו עושים, שזה להודיע מראש, להזהיר, אבל אין דרך פשוט לשלוח לשם מחלקה של מאמה תרזות שתפנה את מפני שזה לא ריאלי במקום שיורים אחד על השני. אוקיי. אז זה שכאילו צה"ל טוען שהוא מנסה לפנות את המקום, זה בעצם בולשיט, נכון? צה"ל אני לא חושב שטוען שהוא מנסה לפנות את המקום, ככל שאני מבין את או לא פוגעים באנשים חפים מפשע. טענות הם שמשתדלים, הוא גם לא אומר שהוא לא פוגע באנשים חפים מפשע, להפך, הוא מקבל אחריות על כך שנפגעים אזרחים. זה לפחות איך שאני שומע את המוזיקה הזו, דרך הפילטרים שלי. אבל הוא אומר שהוא עושה מאמץ מרבי לצמצם את הפגיעה באוכלוסייה אזרחית.